אני אחדש שהגאור גם. עכשיו לא תהיה. שהרוח את כל העולות, נכבד. ניקח עוד כתוב. כי זה ממש... תמיד רגע את ההדשה. האש חייבים להיות... משהו בנביא מחנר. מזדהה. עכשיו... תודה. וואו, כולם מסתכלים. בצורת 4 עוד לא היה לנו. כולם מסתכלים על הזיקוק. מדלק? מה זה? ניקח עוד דקות. למי הסבלנות? אליאן, די מעלה ערך לנו. אפילו הנר. הנה. מה? ללי, שבי. אני בן 4.5. איזה יפה. איזה רעיון, מדהים. תראו את הנרות, ומדי פעם הם עושים גיץ של זיקוק מיוחדים. כן, בנרות. טוב, אם כך, בואי תגידי משאלה, משהו ככה חשוב בלב, שתהיה בריאה, ולך כל מה שתרצי בשם. אמרת לך בלב משהו? אולי זה הולך להיות סיפור. שאני גם אוהבת אותך. יאו, ממש מהממת. אז עכשיו תגידי, תראו איזה נאות. חבל לחבק אותה. זה פצצה. יש לך סיפור? תחביל. טוב, אז אין ברירה, חייבים לחבק. 1, 2, 3, וחזק. עוד פעם. את מכירה את זה שהם לא מתקרבים? וואי, איך הצליח. תחבי את זה. מכירה את זה? איזה קטע. זה אולי כבר לא, בואו נראה. מה אתם אומרים? חזק את זה, מה קורה לו? זה עוד לא היה לנו. בואי נעשה את זה. זה הולד שלנו. בואי נשאיר אותם. אתם יודעים מה? אולי נשים את זה דלוק. איזה מדהים. יש לי רעיון. ניסיון אחרון, אגב. לא שווה הרבה. חזק. זהו, הצלחנו.